שלום לכם מחדר החדשות, אני הדס סיני, בשמי ובשם כל הצוות של חדר החדשות במרכז. חדר החדשות בדרום. חדר החדשות בירושלים. חדר החדשות בחיפה. רוצה לאחל לכם שנה של חדשות טובות. אני מאיה חסון. אני שרון פרי. שלום לכם מחדר החדשות, אני ריקי קרני. אני נטלי שם טוב. רציתי לאחל לכם שנה של בריאות. שנה של סגסוג. רציתי לאחל לכם שנה של ביטחון. שנה של הצלחות. אנחנו כאן בחדר החדשות בהוט 3 ובערוץ 98. בכל ערב. בכל ערב. בכל ערב בשעה 6:30. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. הבאתי מזרון, יש כאן אוהל, מצלמה, מגפון שהצטיידנו. הולכים להעיר את חיפה ואת הצפון, חשוב מאוד. שבוע אחרי שהחלה מחאת האוהלים בתל אביב, משהו התעורר בחיפה. מיכל טל, סטודנטית באוניברסיטת חיפה, יודעת שאת הימים הקרובים היא הולכת לבלות על הדשא בגן האם בחיפה, יחד עם עוד עשרות צעירים שזנחו את המחאות הווירטואליות. רוב החבר'ה הצעירים הבינו שאם אנחנו לא נפעל, גם בנו זה יפגע, זה העתיד של כולנו. חוץ מזה, אני אישית יצאתי למאבק הזה מבחינתי, בגלל אימו שלי. אנחנו גם חלק מהמאבק הארצי. הממשלה צריכה לדאוג לנו לדיור בהר השגה. המשכנתא זה לא משהו שמישהו היום יכול לעמוד בה, אם אני בת 25 ואני עדיין גרה עם ההורים, זה לא כי אני רוצה. יש הבדל עצום, אבל חייבים לקחת בחשבון את הפערים וההבדלים שקיימים בין תל אביב לחיפה. השכר שמשולם בתל אביב הוא גבוה, אני חושבת, פחות או יותר בין 20-40%. המחירים רק קופצים משנה לשנה, ואין פיקוח, אין מישהו שיחוקק איזה משהו שיוכל לעקוף את זה, ושלנו, שנוכל לשכור דירה בתור סטודנטים, בתור צעירים, בתוך, לא רק במדינת תל אביב, גם בחיפה, גם בירושלים, גם בבאר שבע. האוהלים מוקמים בזה אחר זה, ולאט לאט מסתמנת לנו התחושה כי המחאה החיפאית קצת שונה מזו שמתרחשת באזור המרכז. המחאה הוקמה על ידי אגודות הסטודנטים של אוניברסיטת חיפה וקיבלה את ברכת הדרך של ראש העירייה, ונראה כי היא מכוונת בעיקר, כפי שמכנים אותה כאן הסטודנטים, מדינת תל אביב. שאלה אם לא כדאי למקד את המאבק, או שאתם רואים, אם כבר אנחנו עושים את זה מאבק למען הסטודנטים, או מאבק יותר ציבורי. קודם כל נגעת מנקודה מעניינת. מה שרלוונטי לתל אביב באמת נובע מזה שרוב העסקים והפיתוח של העיר הוא אחר משאר המדינה. אבל אנחנו יודעים טוב מאוד שזה הביצה והתרנגולת. כי יכול להיות שאם היו פותרים משהו לפני כן, שזה את כל בעיית התעסוקה באזור הצפון ואזור הדרום, והיו מעודדים את כל המפעלים להגיע ומשרדים להגיע גם לפריפריות ולהתפתח, אז אולי לא היינו מגיעים לבעיה הזאת היום. אנשים שגרים בתל אביב הם רוצים לגור קרוב למקום העבודה שלהם, ולכן הם מקריבים את העלות של מגורים מחוץ לעיר. אז האם המחאה החיפאית תועיל במשהו, והאם הסטודנטים הולכים לבלות כאן את הלילות הקרובים? מה שבטוח, שבחיפה לא הולכים לוותר בקלות. אני בגדול, והחבר'ה שכאן ועוד אמורים להגיע, כי אנחנו עדיין בתקופת מבחנים, הולכים להישאר פה עוד הרבה זמן. מחאת הדיור שהגיעה לחיפה מאוחר יחסית, קיבלה אתמול בערב תפנית מרשימה שהאירה את התושבים. מאות מפגינים צעדו במרכז הכרמל מהאודיטוריום אל גן האם, חסמו כבישים ומחו נגד ראש הממשלה. מצטערת שבחרתי בו, הוא לא תרם, הוא לא עשה. כל מה שהוא נותן עד עכשיו זה מגדלי הקירו וכאלה, אז לא יעזור לי אם יבנו עוד 100 דירות שעולות 40 מיליון. מחאת הדיור כבר מזמן חצתה גבולות ושכבות באוכלוסייה. יוקר המחיה, המשכורות הנמוכות ושעות העבודה המרובות הוציאו אל הרחובות לא רק את הסטודנטים והרופאים, אלא גם פועלים, אמהות חד-הוריות ועוד. נראה שעכשיו, יותר מתמיד, היא שייכת לעם כולו שזועק לשינוי. אי אפשר לקרות במצב כזה. זה לא הגיוני ששוטר במדינת ישראל ירוויח 4,800, וזה לא הגיוני שהרופאים שלנו יעבדו 26 שעות רצוף. חייבים לעשות שינוי, שינוי חברתי, שינוי מהותי, שינוי בשיטה. אנחנו פה נציגות של עובדי חיפה כימיקלים, אנחנו בשביתה 86 ימים, ואנחנו ביחד עם האוהלים, כי המפעל גם כן, הפרנסה שלנו זה גם כן הבית שלנו. אני חד-הורית, היא לא חד-הורית, אחותי, לא ניתן לשלם את זה. לא ניתן לשלם שכירויות 4,000 שקל פה. כמה ילדים יש לך? יש לי תאומות, משוחררות מהצבא, עובדות ועוזרות לי להתקיים. בתום הצעדה התכנסו המפגינים לעצרת מחאה בגן האם. אלא ששם חיכתה להם הפתעה בדמות הופעה של להקת זקני הכפר במסגרת פעילות אירועי הקיץ של עיריית חיפה. אלא שלמרות תמיכת הלהקה בעצרת,
המפגינים החליטו להוריד אותה מהבמה, ובמקום נוצרה מאומה שהסתיימה בשבעה עצורים. תקשיב לנו טוב, אדון שטייניץ. תקשיבו לנו טוב, כל ראשי הערים. תקשיב לנו טוב, אדון ליברמן. הזעקה החברתית שנשמעת בשבועות האחרונים ברחבי הארץ, נשמעה אתמול בערב במלוא עוצמתה במרכז חורב בחיפה. אלפים צעדו בסדר מופתי כשהם מניפים שלטים, ולצד כל ילדי המהפכה ניצבו גם ההורים שלהם. אנחנו מאוד שמחים שהדור הצעיר נכנס לאקטיביות, מאוד מאוד. יש לי ילדים בגיל הזה, וכיף לי לראות שהדור הזה קם ועושה משהו, לא רק מקטר ואומר. אי אפשר היה שלא לראות את ההתרגשות בקרב המפגינים שהצליחו לעורר את העם. אולם בשטח נשמעו קולות נוספים, מודאגים יותר, שדרשו סולידריות. אסור לשכוח את הקבוצות האחרות, את המיעוטים האחרים, את הפלסטינים אזרחי ישראל, את תושבי השכונות ואת מאגרי העבודה. אנחנו לא נצליח לאחד את כולם. ולא רק את מעמד הביניים, המאבק הזה לא ראוי. רוב הכסף שופכים על השטחים, ולכן כאן הכבישים והמעמד הבינוני כמוני וכמוך נשחק, זה הכל. אנחנו לא המשרתים שלכם, אנחנו לא הצמידים שלכם, אתם עובדים בשבילנו, הבנתם? ההורים המודאגים של ילדי המהפכה כבר מזמן הבינו שגם את הנכדים הם כנראה יצטרכו לגדל אם לא יהיה כאן שינוי אמיתי. גם הם גדלו כאן וקנו כאן בית, ובתקופתם זו לא הייתה משימה בלתי אפשרית. בזמנו הייתה מעורבת לזוגות צעירים. זאת אומרת, שאני הלכתי לקנות בשנות ה-70-75 דירה, אז נתנו לנו משכנתה לא צמודה. שליש מהדירה בערך. לא ייתכן שאני כאימא לבן שהוא גם כן סטודנט גמר, צריכה, אני יודעת, לקחת מיליון שקל מאיפה ולקנות לו דירה. הממשלה אמרה לעם ולחבר'ה הצעירים בפרט, חבר'ה, ביי, להתראות, תסתדרו לבד. מחאת האוהלים הצליחה לסחוף אחרי המדינה שלמה, ובמצבים כאלה הראשונים להיפגע אלו בעלי העסקים והחברות הגדולות. אם זה מתוך הזדהות או פשוט כי אין, הנתונים מדווחים כי מאז פרוץ המחאה אנשים קונים פחות, לפחות בכל מה שקשור למותרות. התקופה הזאת לא פוסחת על עולם הרכב. היום מאוד קשה, גם השוק הוא מאוד תחרותי. כולנו אזרחים ביום יום. וכולנו שותפים למחאה הגדולה הזאת. יש פיחות במסירות שלנו, אבל אני יכול להגיד לך שאנשים כן נכנסים. יש מעורבות גבוהה מאוד של הלקוח בנושא של מחיר, ולאורך כל הדרך אנחנו רואים את זה, שלקוחות עושים סקרים, בודקים מחירים, והלקוח יודע טוב מאוד שהוא מקבל מחיר זול, ורק אז הוא מחליט. המחאה המסועפת הזו מצליחה לפגוע ברבדים שונים בצריכת הלקוחות, אם זה בדלק או במיסוי על מוצרי יבוא. אך בכל מה שקשור לחום הים תיכוני, כנראה שאף אחד לא רוצה לחסוך במיזוג אוויר. זה מוצר שהוא מאופיין בביקוש קשיח, מכיוון שאנשים לא מחשבנים את הנושא הכלכלי בתחום של מיזוג. אנשים באים אלינו כדי לקבל ייעוץ לקנות רכב. השאלה הראשונה שהם שואלים, כמובן אחרי המחיר וכל הסוג של הרכב, זה צריכת דלק. זה מאוד מאוד חשוב ללקוח היום. היום הם מתכווצים והם לוקחים רכבים קטנים. אני יכול לתת לך דוגמה של רכב מסוג פיאט פנדה, שאנחנו מוכרים אותו היום הרבה, מה שפעם לא היינו יכולים למכור רכבים כאלה. אז כדי לטפל בכל הבעיות הכלכליות של מעמד הביניים, המחאה הזאת תצטרך כנראה להימשך תקופה ארוכה. אך למרות הכל, הצרכן הישראלי עדיין קונה והרבה, ולראיה שבקיץ הזה רשימת הנושאים לחול ארוכה מתמיד. למי שאין כסף קונה יקר, אז המשפט המוכר והידוע הזה הוא כן בא לידי ביטוי בתקופה האחרונה. זאת הייתה אמורה להיות עוד צעקה של העם, הפעם בקריות. שילוב כוחות בין המחאות החברתיות למחאה שקצת שכחה לאחרונה, זו של החייל החטוף גלעד שליט. מארגני ההפגנה רתמו גם את צבי שליט כדי למשוך קהל, אך כפי שאומר הביטוי, מרוב עצים לא רואים את היער, או יותר נכון, מרוב מחאות, העם מתעייף. עכשיו השעה 7:30 בסך הכל, הזמנו את האנשים לשבע. אני אופטימי, כמו תמיד, אני עשיתי לא מעט פעולות בחיים שלי,
ואיחור של שעה, היום זה איחור קלאסי אצל האדם מן היישוב. אני חושבת שזה לא היה פשוט כל כך כאילו מפורסם. לא פרסמו את זה כל כך. לא עשו יחסי ציבור רחבים, אז לא כל כך ידעו מה קורה, מי נגד מי, מה. מקווה שיגיעו, אבל צריך לקחת בחשבון שזה רק עכשיו. רק עכשיו זה הוצב כאן. אז קשה לצפות שהרבה אנשים יודעים על זה. גם אנחנו חיכינו באופטימיות. יחד עם כלי תקשורת נוספים שרצו לתעד מחאה חברתית שמשלבת את הנושאים הטריים, לצד העובדה שהעם לא שכח גם את גלעד שליט. אבל הזמן חלף, החושך ירד, ובקושי 200 אנשים התקבצו ברחבת תיאטרון הצפון בקריית חיים. המחאה בארץ עכשיו, מזה שבועיים וחצי, עוסקת בנושא החיים. ויש אחד שמוכן לוותר גם על דיור, וגם על אוהל, וגם על קוטג', רק ניתן לו דבר אחד, חופש, וזה גלעד שליט. ב-28 לחודש יהיה יום הולדת של גלעד 25. מזה חמש שנים מחייו הוא נמצא בבור שם. זו אכזריות שאין דוגמתה. אנחנו אסירי תודה על המחאה הזו. הכוח הוא בידיים שלכם. לא צריך לחכות לשנת בחירות, לא צריך לחכות לשום דבר אחר, לאמרה כזאת אחרת של מנהיג כזה או אחר. אם מישהו לא טוב לו היום, בשנת 2011 במדינת ישראל, הוא קם, עומד על כיסא ואומר לא טוב לי. ובמחאה הזאת, כמו שאתה שם לב בכל הערים בארץ, קמו כבר מאות אלפים. בסופו של דבר ההפגנה השקטה הפכה יותר למפגן של זיכרון, עם בקשה שלא לשכוח את גלעד שליט בתוך כל המחאות האחרות. בשבועיים וחצי האלה לא שמעתי בקול גדול את המחאה אומרת, גלעד שליט, אנחנו צריכים להחזיר אותו מהשבי. גלעד שליט צריך לחיות. גלעד שליט, האוהל שלו אצלנו ריק. אנחנו צריכים למלא אותו בגלעד. בניגוד לכל הציפיות, המחאה החברתית ששוטפת את המדינה תופסת תאוצה, והסטודנטים החיפאים שהעתיקו את חייהם אל המעל, החליטו שלמרות הכל הם לא שוברים שגרה. אבל מה עושים עם הלימודים בסמסטר קיץ באוניברסיטה? מסתבר שגם לכך נמצא פתרון יצירתי. אנחנו בתור קבוצה של סטודנטים באגודה שנמצאים כבר שלושה שבועות במעל ומפסידים לימודים ולא הגענו, חשבנו על דרך מקורית להביא את הלימודים אלינו לכאן. דוקטור פנין ארון, ראש תוכנית BA בעבודה סוציאלית, נטשה את האולם הממוזג באוניברסיטה והגיע למעל המחאה בסינמטק בחיפה כדי להעביר שיעור בקורס עם קשר ישיר למחאה. התמודדות במצבי לחץ ומשבר. אבל הפוליטיקאים לא באים בהמוניהם לביקור במעל. איך שאני מפרשת את המחאה הזאת, היא הרבה יותר גדולה מאי יכולת להשיג דירה, או יכולת לשלם שכר דירה, או יכולת לשלם מעון. אני חושבת שזה אובדן של ערכים של קבוצת אוכלוסייה מאוד מסוימת במדינת ישראל. הכיתה המאולתרת והתנאים הקשים לא מנעו מהמרצה ומהסטודנטים לקיים שיעור מלא, ועל הדרך גם להביע הזדהות עם המחאה. מצד אחד, כאילו, הטרטור הזה של להגיע לכאן ולא למקום המוכר והידוע, לרגע היה כזה אוי נו, ומצד שני, כאילו, לרגע ככה אספתי את עצמי ואמרתי שנייה, אנחנו באמצע מחאה עכשיו, זה המעט שאני יכולה לתת למחאה היום. לא מוצא זמן להשתתף במחאות האלה, כי בגלל כל הלימודים, עבודה, משפחה ומחויבויות אחרות, אז אני שמח שככה, דרך האוניברסיטה יצא לי להגיע לפה ו... לתמוך, אני יודע, או להזדהות. האמת שההתלהבות קצת משכיחה את התנאים ואת ההזעה בכל מיני מקומות לא רצויים, אבל הסטודנטים נחמדים משתפים פעולה, השיעור חשוב מאוד. השקפת העולם שלנו, חמדת ועומר בונים היום משפחה. מה עושים שסגרה?
אנחנו כל החיים שלנו פעילים חברתית, מנסים כמה שיותר לתקן את הדברים שיש לתקן בחברה. זה משהו שהתחיל כבר מזמן, ובאמת בחודש האחרון זה תופס את כל העם. חתונה זה איזושהי לקיחת אחריות על עצמך, על העתיד שלך. המאבק הזה הוא לקיחת אחריות, זה דרישה לעתיד טוב יותר. למדינה שדואגת לאזרחים שלה, זאת אומרת, זה חלק מהחיים שלנו. עם המשפט הזה שהפך לסמל המאבק החברתי, צעדו המפגינים בחיפה לאורך קילומטר וחצי משכונת קריית אליעזר למושבה הגרמנית ברחוב בן גוריון. מארגני המחאה בארץ ציפו להפגנת ענק עם מיליון איש ברחובות, אך בפועל יצאו החוצה פחות ממחצית הכמות. בחיפה רצו לראות 50,000 איש, אבל ראשי המאבק הסתפקו ב-30,000, והשתדלו להסיט את השיח לנושאים אחרים. יש עדיין אנשים רבים שמסתובבים כל היום עם הפרצוף ברצפה, כי אין להם איך לגמור את החודש, אין להם זמן אפילו לבוא לכאן, כי הם צריכים לישון עכשיו בשביל לקום מחר ב-5 בבוקר לעבודה. למספרים זה ממש לא רלוונטי. מה שחשוב זה שיש התעוררות בעם, והעם מבין מה טוב בשבילו. העם מבין שהוא לא יכול להמשיך לחיות ככה יותר במדינה. צדק חברתי גם להומו ערבי! צדק חברתי גם להומו ערבי! ערבים ויהודים צועדים כתף אל כתף וקוראים בכל אחד להפלת שלטון ההון. להקמת מדינת רווחה. אולי אחת הסיבות לירידה בכמות המפגינים היא התמונות האלה. סמלי הקומוניזם מתנוססים בכל פינה, והרגשה כי מדובר בהפגנת שמאל פוליטית ופחות במאבק חברתי קולקטיבי. רובנו מצביעים שמאל. גם השמאל בשנים האחרונות לא שירת את האינטרס שלנו וישב עם ביבי בשלטון. אם החבר'ה של הליכוד היום מביאים אין את השלטים, אז גם אותם היית רואה אותם בצורה בולטת. אבל כמויות כאלה של אנשים לא יכולים להיות רק מהשמאל. אין כל כך הרבה שמאל בישראל. לא עוד דו-קיום של הומוס בפול. מה שקורה פה זה הדו-קיום האמיתי. היי יונה, תוריד את הארנונה. ראש עיריית חיפה יונה יהב רצה להביע תמיכה במפגינים, אך המארגנים סירבו בטענה שהם לא רוצים לערב פוליטיקה. קצת לפני חצות עלה דיוויד ברוז על הבמה וסיים את העצרת בנימה הכי ישראלית שיש. אם לא יהיה שינוי של הרגע האחרון, תפרסם אחר ועדת טרכטנברג את מסקנותיה לגבי המחאה נגד יוקר המחיה שהחלה לפני כחודשיים וחצי. בשבועות האחרונים הנושא ירד מסדר היום הציבורי, ולשם כך קיימו תנועת אומץ והחוג למדעי המדינה באוניברסיטת חיפה יום עיון, במטרה לייעץ לתנועות המחאה איך להמשיך את המאבק. תנועת המחאה צריכה להתכונן למאבק ארוך טווח. זה ודאי לא יסתיים עכשיו עם ועדת טרכטנברג. ועדת טרכטנברג תיתן פתרונות שוליים במקרה הטוב. ועדות היו ובאו, והמסקנות שלהם תמיד עפו ברוח. כאמור, איש לא תולה תקוות גדולות במסקנות הוועדה, וגם לא ביישומן. לצערי, בנושאים הכי כבדים לא הגיעו, משום שאנחנו צריכים לייצר כסף. לייצר כסף זה לא רק לעבוד קשה יותר, ולא רק לקחת מיסים יותר, אלא גם קצת לשנות סברי עדיפויות חברתיים. טרכטנברג הוא בא לטייח, ומי שבא לטייח, בסופו של דבר הסדקים התגלו, ואנחנו מפחדים שהבניין הזה שנקרא מדינת ישראל יתמוטט. עוד אפשר לחלק את ההיסטוריה הישראלית עד סתיו 2011 ומשם. לא יצאו מיליון איש לרחובות, ולא 87% מהעם תמכו במשהו שיגמר בסוף באיזה המלצה לאקמול, מרשם. אז בתקווה שההפגנות ההמוניות עשו את שלהן ומאוהלי המחאה יצאה הבשורה, המייסדים מקפידים שהיא לא תדעך, ובפגישות עם חברי הכנסת מבהירים. הדבר הבא בפוליטיקה הישראלית הוא הנושא החברתי. הם יכולים לקפוץ על העגלה הזאת, והם יכולים להוביל את המיליונים האלה שאנחנו רוצים. אנחנו לא רוצים לעשות שום דבר איתם, פרט להראות שהם במה הם מעוניינים,
או שהם יכולים להצטרף אחרונים ובעצם לגזור על עצמם התאבדות פוליטית. חודשיים וחצי לאחר שהוקם האוהל הראשון בשדרות רוטשילד בתל אביב ומאות אלפי בני אדם יצאו לרחובות וזעקו לצדק חברתי, כינס לפני כשעה וחצי פרופסור מנואל טרכטנברג מסיבת עיתונאים ופרסם את המלצות הוועדה בראשותו, אלא שבמאהל החיפה התייחסו בביטול המסקנות. אני חושב שבתור ההחלטות הסופיות זה פשוט מצחיק, זה לא שווה שום דבר. בתור התחלה של שלב ראשוני ליישום מיידי בתוך שבוע, זה אפשר לחשוב על זה, אבל בפני עצמו, בתור ההמלצות הסופיות, זה פשוט מגוחך. אני לא חושב שציפינו לו יותר מדי. טרכטנברג הודיע כבר בהתחלה שאת הדברים הבסיסיים, שזה לחוקק חוק יסוד של זכויות חברתיות, של לפתוח את התקציב של 2012, של לבטל את חוק ההסדרים, הוא לא הולך לבצע. מבחינתנו זה היה ניסיון כושל מלכתחילה. אני שמחה שיש המלצות. כלומר, זה אומר שעשינו משהו בקיץ 2011. אני רואה את ועדת טרכטנברג כהקלישאות שכבר אמרו היום באין סוף פעמים בתקשורת. אקמול לגוסס, פלסטר לגידם, לא יודע, זה, הקונספט הוא כזה. במשך חודשיים שהוא הפעילים באוהלים ברחבת האודיטוריום ובשבוע שעבר התקפלו, אך אתמול בהחלטה ספונטנית, הוחלט להקים מחדש את המאהל, אך הצעד הזה לא היה מקובל על העירייה שבלי להמתין יותר מדי, פירקה את הכל. לציבור אין תחתית יותר נמוכה מזה לרדת אליה. ולכן הציבור יהיה פה. אנחנו נצטרך לעשות את זה, אנשי המאבק, שבאמת פועלים בזירה הזאת כבר באמת הרבה מאוד שנים. ודרך אגב, זה שהתפנו פה בצווי בית משפט האוהלים, זה עוד לא אומר שאנחנו התפנינו. המעל זה האמצעי. האמצעי גדול ורב עוצמה וסחף אחריו הרבה אנשים, אבל זה האמצעי ראשון בשלב של מאבק כולל. יפסיקו לשחק את המשחקים של מותר לנו להיות פה, אסור לנו להיות פה, זכותנו להיות פה. זה המקום היחיד שאפשרי להרבה אנשים, פשוט אין להם מקום מגורים. אז האם מסקנות הוועדה חותמות את המאבק החברתי הגדול בהיסטוריה של ישראל? אם תשאלו את פעילי המחאה, הישראלים החדשים, זוהי רק ההתחלה. גם אם אנחנו לא נהיה ברחובות, אנחנו נהיה במלוא הכוח בתוך הזירה. אתם תראו אותנו, אתם תשמעו אותנו. שלב הבא זה להפוך מתנועת מחאה ספונטנית למאבק מאורגן יותר. לאף אחד אין אדמה כאן, ואנחנו גולים בארצנו. עד שלא יהיה חוק יסוד שטח האדם ואדמתו, אנחנו ממשיך להסתובב נעים ונדים בארץ שהיא כאילו שלנו, אבל היא שייכת לעשירים.